מה שלומנו הבוקר? שלומנו טוב, ברוך השם. אני מרגישה בסדר מאז הפגישה האחרונה איתך. הרגשת איזה כאבים או לחץ מסוים בזמן האחרון? מאז השיחה האחרונה איתך לא קרה כלום, אני בסדר. תראי, שירה, תוצאות השקיפות האופטית לא יצאו טובות. לכן החלטתי להזמין אותך לבדיקה מעמיקה יותר. שזה אומר מה? אנחנו ניקח מעין ביופסיה של השליה, נשלח את זה למעבדה, וככה נוכל סופית להבין את מצבו של העובר. זה כואב? יותר מזריקה רגילה. כמה דקות של לחץ וזה נגמר. תקשיבי בבקשה עם האחות, היא תכין אותך לבדיקה. כבר מסיימים, עוד קירה וזהו. זהו, שירה. התוצאות יגיעו תוך כמה שעות. אני אצור איתך קשר. רק אם יהיה כל מיני תופעות כמו דימום או משהו כזה, אני מבקש שתיצרי איתי קשר במהירות האפשרית. מקווה שהכל בסדר. השם ישמור. אני לא דואג. את חזקה וצעירה, רק אחת מתוך 100 סובלות מתופעות או מפילות לאחר בדיקה מהסוג הזה. בדרך כלל הכל בסדר, את תרגישי טוב תוך כמה שעות, אפילו טוב מאוד. ברגע שתוצאות יגיעו, אני אצור איתך קשר מיד. שירה. תעשי לי טובה, בסדר? תהיתי קצת את הקצב בחיים. תנוחי קצת, קחי את הזמן. את לא חייבת לרוץ כל בוקר. בסדר? אז נשתמע בעזרת השם? נשתמע. תהי בריאה. תודה. תרגישי טוב. תוצאות הבדיקות הן כאן לפניי, ולפי התוצאות, התינוק שלכם לוקה בתסמונת דאון. מה זה אומר, דוקטור? זה אומר שהעובר נושא כרומוזום נוסף, ולכן הסבירות שהוא ילקה בתסמונת דאון גבוהה מאוד. יש לכם שתי אפשרויות. אחת אפשר להמשיך בהיריון כמתוכנן, והשנייה זה לבצע לידה שקטה. מכיוון ששירה כבר עברה את החודש הרביעי, לא ניתן לבצע גרידה רגילה, אלא רק לידה שקטה. זאת אומרת, לסיים את חיי העובר. להרוג את התינוק? אתם צריכים להחליט, אני לא יכול לקחת את ההחלטה בשבילכם. רק בבקשה תיידעו אותי כמה שיותר מהר כדי שאני אוכל להמשיך את הטיפול בנושא. נגיד תוך 24 שעות. אני צריך להעביר לכם שכל עיכוב נוסף עלול לסכן את חייה של שירה. ואני צריך גם לארגן דברים בבית חולים מראש. אז אני מבקש שתודיעו לי מהר. לא להתעכב על זה, בבקשה. צריך לבקש חוות דעת נוספת. אתה שמעת את הדוקטור. אין לנו זמן.
יש לנו רק 24 שעות. צריך להחליט. וזהו. בואי לא נמהר. אוקיי? 24 שעות? אפשר להספיק, לבדוק. להוסיף אינפורמציה. אינטרנט, ספרים, לא משנה. אבל בואי לא עכשיו בגלל שהוא אמר שצריך להיות מהר, אז מה שהוא אומר זה קדוש. אני מודאגת ממה שקראתי. זה לא עושה לי טוב. גם אנחנו וגם הילד נסבול כל החיים. במידה ונחליט להשאיר אותו, אני מציעה שנלך לביקור במעון הילדים כאלו. אתה תבוא איתי? יוני. יוני. די. די, די, יש לנו זמן. קסטיו קומפרופה. בוא איתי, תראה בעצמך ונחליט. אני כבר החלטתי. אם זה תלוי בי, משאירים. ילדים לא הורגים. ואם זה תלוי בי, אז מפסיקים. אני מקווה שאת לא מתכנת לעשות את זה שטות. לא מתכנת לכלום בלעדיך. רק רוצה שתהיה שותף. בואי איתי. תשב ליד ליאור. אתה יכול לשבת ליד... לא, לא, לא. זה לא נעים לו. בוא תשב ליד ליאור. בוקר טוב. יחד עם ליאור? בוקר טוב. את עובדת כאן? טוב. לא, אני אופרה, אמא של גל. סגרו את התנור ושחרו. נעים מאוד. נעים מאוד. אני שירה. נעים מאוד. יש לך ילד פה? אתם חדשים באזור. לא, עדיין אין לי ילד כאן. אני רק באתי להתבונן בפעילות של הילדים. אני לומדת אותם. עדיין. זה בסדר. את יכולה לספר לי. אני עברתי את זה. איזה חודש את? אני לא יודעת למה אני מספרת לך, אבל... אני לקראת החודש החמישי. מהתוצאות עולה שהעובר לוקה בתסמונת דאון. ואני מאוד מתלבטת אם להמשיך בהיריון או לא, ובעלי יוני לוחץ, הוא רוצה את הילד, וגם אני רוצה את הילד, ואני... זה בסדר. אני מבינה אותך. אני לא מקנה בך. אני עברתי את זה. לפני 3 שנים. בעלי עזב אותי.
הוא לא היה מסוגל יותר. אם הייתי יכולה, הייתי מפסיקה את ההריון שלי. כל מה שאת אומרת עכשיו זה טוב ויפה, אבל לפי דעתי, זה מאוד תלוי בזוויות. אני בטוח שאני ושירה נתגבר, נתחזק, ובעזרת השם נחזק אחד את השני. יוני, כל העול עליכם. הכל סביב הילד. לא יהיה לכם זמן. לא לזוגיות, לא לעבודה. אני את שלי אמרתי. אני יודעת שאני עושה לכם שחור. אני יודעת. אבל אני חייבת לשים הכל על השולחן. מה עושים? בעזרת השם הכל יהיה בסדר. אני קצת מבובה, אני צריך לחשוב. אצלכם זה קל. יש לכם ילדים, נכדים. אצלנו אין, רק אני. אני צריך עוד להזכיר להורים שלי, הפלה? צריך לחשוב על הכל. צריך לחשוב עלינו. בזמן אין לנו. אף אחד לא רצה אחרינו. ואני מבקש שלא תעשי שום דבר בלעדי. הכל בידיים של בורא העולם. כנראה שזה הגורל שלנו. גם אם זה מסכן אותי. מזהיר אותך שלא תעשי שטויות. מה זה? זה הכדורים שאת צריכה להחדיר לגופך. תוך כמה שעות הם יעבדו. אל תדאגי, אתי בסדר. בהצלחה. הצלחה?
על מה את מדברת? 5 שנים אני מנסה להצליח. 5 שנים. את יודעת מה זה? יש לך ילדים בכלל? התכוונתי לניתוח. אל תדאגי, את עוד צעירה, יהיו לך עוד ילדים. זה לא חץ, זורן. אני אביא לך משהו לכאבים, בסדר? אני חייבת לשירותים. בואי, אני אקח. את יכולה ללכת, אבל את זינה לקדלת, עבר בשלום. בואי, אני אביא לך קצת מים. זהו, שירה. זה נגמר. ניקינו הכל. קצת הלחצת אותנו. לילה, אני רוצה שתנוחי. אחר בבוקר נשחרר אותך. אני יכולה להתקלח? כן, ביי, ניקח.